השער המוביל אל תוך היער, בו גרים גם בו גם כל החברים, ובכל פינה בשטח יש הרפתקאות ומתח, כי כאן כל הסיפורים קורים. בוקר טוב יער מהעצים, כריסטופר רובין הגיע. רוצים לראות איפה גרים החברים שלי? קדימה, בואו. פה יש את הבית של קנגה, פה הוא משחק לו בחול, וכאן יש מקום טוב לפיקניק, יושבים פה לשתות לאכול. שישה אורנים, כולם מוזמנים לעשות פה כל מה שרוצים. כל בוקר עולה היום מעולה ביער מהעצים. היי, כריסטופר רובין, כריסטופר רובין, בוא לשחק. רוצה לשחק איתי? נו בוא כבר, רוצה לשחק? נו! רוח חמוד שלי, לאט לאט, תן לכריסטופר רגע, הוא רק הגיע. כנס הביתה לרחוץ את הפנים ולצחצח שיניים. כן, אמא. ארנב הוא טבח לתפארת שגר לו בתוך מאורה, עסוק בהמון מכרים, הוא מאוד מקובל בחברה. תלחץ לכפות, אך אין מה לצפות לעוגה או סלט חמציצים. עם קרוב וחרישה, כי יש לי פגישה ביער מהעצים. וזה החמור ששמו איה, תמיד הוא עצוב ועגום, בכל דבר טוב הוא יפתיע, ימצא בו כבר משהו פגום. אני לא מוזמן, לכן כל הזמן אוכל דרדרים וקוצים. אין איש לידי, תמיד לבדי ביער מהעצים. וכאן חזרזיר מתגורר לו, הרשו לי מילה להעיר, הוא קצת חששם, טוב מותר לו, זה בעל חיים די זהיר. ממש לא נכון, לי יש ביטחון ואין לי בכלל בעיה, אבל רק שנייה. איך חזרזיר מספיק להחזיר תשובה של מיליון תירוצים, כי יש הפתקה ממש מתוקה ביער מהר העצים. אחר כך בונים כאן ימינה ויש את העץ של ישוף, ואם תצלצל לו בדלת חשקלו אליך ירוף. הבנתי מה טוב, שכחתי את הדוב, אותו להכיר כבר רוצים. אז בואו איתי לפגוש מול ביתי חבר אמיתי.